המרכזית. סטנלי, נכשלת. לך הביתה. בהפגנות הגדולות, בהפגנות הגדולות, בהפגנות הגדולות הרי, אז כל רחוב עיר גבול היה סגור. לא שאני מבקש אותך פה חלילה לסגור את הכביש. אבל אם אתה, אם אני מבקש... זה לא מה שביקשתי. לא, לא מבקש, לא מבקש, לא מבקש. מה שאם אני מבקש ממך, זה שאנחנו נעמוד עשרה אנשים על הכביש. אם אתה כל כך רצית, יכלת לבוא עם המארגן, שישב איתנו על התנאים, למה? זה הכול. אבל היא, החוק אומר בצורה ברורה שמשמרת מחאה... היא לא מעבר הפרעה, אין שום בעיה להביא מחאה, משמרת... אין שום מעבר הפרעה. משמרת מחאה לא צריכה אישום המשטרה בכלל. אבל הבקשה הייתה ל-50 איש, לא למשמרת מחאה להפגנה. אוקיי, אנחנו פחות מ-50 איש. אם אנחנו מתעלמים מהבקשה והופכים את זה משמרת מחאה, אנחנו פחות מ-50. אתה יכול להיות במקום שהמשטרה תגיד לך שאתה לא מעבר הפרעה. משמרת מחאה. לפי החוק פחות מ-50, מותר לנו להביא. אישור להיות באיזשהו מקום ברור. לפי חוק אתה לא צריך, לפי חוק אין צורך. אני לא צריך, אין לי זכות להגיד לי תעמוד פה או שם. יש לי זכות מלאה. מעניין אם אתה לא מהווה הפרעה, יש לו מהציבור. אם אתה מסכן אנשים, ואנשים בגללך יצטרכו לרדת לכביש, אז אתה כן מסכן. אז הנה בוא נעמוד שם ולא נפריע לאף אחד. עמוד עשרה אנשים ב... ברצליה פיתוח. הנה עמוד עשרה אנשים על הכביש ברצליה פיתוח, זה יכול לגרום, זה מסכן את האנשים בציבור, אם יכולים... לא, הנה עמוד פה על המדרכה 15 איש, זה מסכן את ביטחון הציבור, וזה שאנשים ירדו לכביש וידרסו. אוקיי. למרות שיש פה שוטרים שיכולים לשלוט על התנועה. אין בעיה. אני אתן לכם לעמוד שם. אני לא מבין למה אני צריך לבקש ממך אישור לעמוד שם. זה הבעיה הבסיסית שלי. אוקיי, בסדר. אז אני אסביר לך. כי המשטרה תפקידה לשמור על הסדר. ואם אתה לא הבנת את זה עדיין במדינה של דמוקרטיה, אנחנו לא מפריעים את הסדר, על איזה סדר אתה מדבר? איפה אני אעשה? איפה אני אעשה? למה אני במצב שצריך לבקש מישהו? זה עכשיו חלטורה ודמגוגיה מה שאתה מספר לנו. אנחנו עושים את האנשים, אנחנו לא עושים ימים פוליטיים. זה זכות להביע מחאה במקום שלא מסכן את הציבור. גם משמרת מחאה, גם אם הייתי מבין לפרעי אנשים, מה שאנחנו עושים מעוררים את הציבור, זה הכל. זה לא הפגנה, זה לא משמרת מחאה. אנחנו מתורבתים. אין בעיה, רבותיי, אתם יכולים לעמוד שם, אבל בתנאי שרבותיי אף אחד לא... אנחנו מאוד מתורבתים. אין בעיה, בסדר. בסדר, אנחנו לא נראה את זה.